אוקיי, אנחנו נחזור קצת למציאות, שמענו הרבה דברים מעניינים, עם הרבה תקוות. אני קצת אדבר ואספר לכם מה ידוע, מה לא ידוע לנו. עכשיו לגבי טיפולים באוטיזם. אין ריפוי לתופעה הזאת, צריך להבין את זה. ואין טיפול אחד ויחיד שמתאים לכל האנשים שיש להם אוטיזם, זה פשוט לא קיים. ויש שפע רב של כל מיני טיפולים רפואיים ואלטרנטיביים שמוצאים להורים מודאגים, וכמות האינפורמציה הזו היא פשוט מדהימה, והרבה מהאינפורמציה הזו היא מיותרת ולא נכונה. אבל דבר אחד ברור, מה שהורד מכל צל של ספק, אין שום קשר בין חיסונים לבין אוטיזם. הייתה תקופה שמישהו פרסם משהו שלא היה לזה שום בסיס מדעי, נעשו מחקרים רבים, ואני רוצה פשוט לחדד את הנושא הזה. מי שמונע מהילדים שלו חיסונים עלול לפגוע בו בצורה רצינית. וכל הסיפור עם ה-MMR, שזה מיזלס, ממס, רובלה, אדמת, חצבת ושעלת, אין לזה שום קשר, וזה לא קוראים לאוטיזם. ומאוד מאוד חשוב לדאוג שהילדים יהיו מחוסנים. אז אם יש למישהו עדיין ספק, אני שומע את זה עדיין, אני חושב שהקהילה המדעית שמה לזה סוף, אין קשר. לגבי תרופות, שוב, כיוון שאין שום טיפול ספציפי לאוטיזם, אין שום תרופה ספציפית שיכולה לרפא את זה. אבל אנשים שיש להם אוטיזם וילדים, יש להם כל מיני סימנים של חרדה, התנהגות אגרסיבית, הפרעות קשב, ריכוז, ולדברים האלה, לתסמינים האלה, יש לנו תרופות שהוכיחו את עצמם, והן יעילות גם בילדים עם אוטיזם, כשם שהן יעילות בילדים שאין להם אוטיזם. יש הרבה תרופות אלטרנטיביות, הרבה טיפולים אלטרנטיביים, וזה צפוי שהורים שיש להם ילדים עם אוטיזם פשוט מחפשים כל דרך לעזור להם. והם מוכנים לכתת רגליהם ולהגיע למקומות מוזרים ומיותרים, ואנחנו שומעים על כל מיני טיפולים אלטרנטיביים שאין להם פשוט שום בסיס מדעי. כמובן שבאופן אנקדוטלי כל אחד יכול לספר סיפורים על ההצלחות הגדולות, אבל אין שום למעשה מחקרים שממש מאשרים את הדבר הזה. יש למשל טיפולים קריאטיביים של טיפול במוזיקה או טיפול בתנועה. המוזיקה, וזה בא על הרקע של ילדים מהפרעות בקשת האוטיסטית שיש להם רגישות למגע, אז לכן ארט תרפי יכול לעזור, או שיש להם רגישות לרעשים ולכן מיוזיק תרפי יכול לעזור להם. או שיש sensory based therapy. האמת היא ש-sensory integration disorder שהרבה משתמשים בו אפילו לא מופיע ב-DSM, אין אנטיטי כזו. אבל כל מיני טיפולים עם מברשות ועם טרמפולינות ודברים כאלה יכולים לעזור לילדים. אבל לצערנו הרב אין ממש עדות מדעית שמוכיחה שהדבר הזה עוזר. למרות שהרבה משתמשים בזה ומוכנים להישבע שזה גרם לשיפור. דיאטות. כל מיני סוגים של דיאטות, כביכול שזה מגיע למוח ומשפר את הנאוטרנסמישן. אני מציע למי ששוקל דברים כאלה פשוט שיגש לדיאטנית שמטפלת בילדים אוטיזם, להתייעץ עם איש מקצוע לפני שהוא בוחר בכל מיני דיאטות. בארץ זה פחות פופולרי, אבל בארצות הברית, היכן ששהיתי עד לפני מספר שנים, סיפור של גלוטן פרי דיאט וקזאין פרי דיאט מאוד מאוד פופולרי. אנשים הגיעו אליי ואמרו שהם עושים את הטיפולים האלה וזה עוזר להם. למעשה אני עודדתי את ההורים במידה מסוימת לתת לצ'אנס לאפשרות הזו, ואחרי איזה חודש-חודשיים להפסיק ובהדרגה לחשוף את הילד, בין אם זה לגלוטן או בין אם זה לקזאין. ואני יכול להגיד לכם שאף אחד, למעט אחד שההורים נשברו שזה עשה, ואני מטיל ספק, באף אחד מהמקרים האקספוז'ר מחדש לדברים האלה גרם להחמרה בתמונה האוטיסטית. כלומר, למרות שיש עדיין leaking intestine syndrome, שמאמינים שיש איזו autoimmunity שחודרת ועושה את זה, הדברים האלה עדיין בחקירה ואנחנו ממש עדיין לא יודעים איפה אנחנו עומדים. או chelation therapy, בכלל טיפול מאוד מאוד מסוכן. מישהו גרז וחשב כאילו שכספית גורמת לאוטיזם, ובדקו, אפילו בדקו בשורשי שערות את הכספית,
והציעו את הטיפולים האלה. אין שום בסיס לזה, להפך, היו מספר מקרי מוות לילדים שטופלו בקליישן תרפי. אותו כנ"ל לגבי אקופנקצ'ור, תרופות סיניות, מחטים, אנחנו לא יודעים. אנשים נשארו מספר שזה עוזר להם, אבל אני יכול להגיד לכם שמבחינה מדעית מחקרים לא הוכיחו שהדבר הזה אכן משפר. אבל ילדים עם אוטיזם, יש להם נטיות לבעיות נוספות. יש אחוז גבוה של אפילפסיה, יש אחוז גבוה של ילדים עם הפרעות בשינה, יש הפרעות באכילה, ולדברים האלה קיימים טיפולים תרופתיים שיכולים לעזור. נוסף על כך, ילדים שמגיעים לגיל ההתבגרות ומתבגרים, שמתחילים להיות יותר מודעים למבנה הגוף שלהם, עלולים לפתח כל מיני תסמינים של דיכאון או חרדה, כיוון שהם רואים איך שהם עומדים או איך שהם נמצאים בהשוואה לילדים אחרים, ושוב, לדברים האלה ניתן לעזור גם מבחינה פסיכולוגית וגם מבחינה תרופתית. הדבר החשוב ביותר שאני רוצה להדגיש הוא, למי שיש לו ילד והוא מטופל באיזושהי תכשיר אלטרנטיבי או דיאטה, כאשר הוא מגיע לרופא המומחה שמתעסק באוטיזם, מאוד מאוד חשוב לדווח לו מה הילד מקבל. אל תסתיר אם הוא מקבל איזושהי ויטמין מסוים, כיוון שזה עלול אחרי זה להתערב ולהפריע לתרופות אחרות, קונבנציונליות שאנחנו נותנים. הדברים האלה הם די ידועים בכלל ברפואה, כי הרבה אנשים שמגיעים לרופאים לא מדווחים להם טיפולים כאילו over the counter, טיפולים של כל מיני ויטמינים שהם קונים, והדברים האלה עלולים להיות מסוכנים אחרי זה שמטפלים בדברים אחרים, בעיקר בהרדמה ודברים נוספים, ויש הרבה סיפורים לא סימפטיים. אז מה יש לנו באוטיזם? באוטיזם יכול להיות לנו התנהגות חזרתית, יכול להיות לנו חרדה, יכול להיות לנו התנהגות שהיא אגרסיבית. אלה דברים שהם שכיחים בילדים ומבוגרים שיש להם אוטיזם. טיפולים נורולפטיים יכולים לעזור להתנהגות הזו. רספרידון ואריפפרזול או הביליפייד הוכיחו את עצמם והראו שיפור משמעותי בתסמינים האלה. תרופות למשפחת ה-SSRI, כמו שדוקטור רנדי הראתה לנו, כמו פלואוקסטין, שזה פרוזק, יכולים לשפר את התסמינים האלה, גם כן, אם כי במידה פחותה. אני רוצה להראות לכם פה עבודה שפורסמה בפדיאטריק, שזה אחד מהג'ורנלים המובילים ברפואת ילדים, על ההשפעה של רספרידון על איריטביליטי. איריטביליטי זה למעשה רגישות לגירויים. הילדים יותר מדי רגישים לגירויים, ואנחנו רואים שכעבור שבועיים חל שיפור משמעותי ברגישות של הילדים האלה, באיריטביליות, כל זאת בהשוואה לפלצבו, כאשר הקומה התחתונה היא של הפלצבו, ואנחנו רואים שהשיפור היה משמעותי. וזו עבודה נוספת, שוב מראה מגמה דומה, וזה פורסם ב-New England Journal of Medicine, שוב שיפור משמעותי באיריטביליות בילדים עם תמונה אוטיסטית, כאשר הם מטופלים בתרופה הזו. זוהי תרופה מוכרת, זוהי תרופה שאנחנו משתמשים בה הרבה, ולמעשה זו התרופה היחידה שהיא מה שנקרא officially approved על ידי ה-FDA, היא נכנסה בערך לפני איזה 8 שנים, קיבלה את האישור הרסמי לתסמין הזה, אבל השתמשנו בזה הרבה שנים לפני זה. פה אנחנו רואים את ההתרשמות של הרופא המטפל מהשיפור הקליני של הילד, ובעקומה העליונה אנחנו רואים את השיפור, זה CGI, Clinical Global of Impression, Improvement, בצורה משמעותית בהשוואה לפלצבו. אז מי שמטפל בזה, או הורים שראו ילדים שמטופלים בזה, בהחלט ראו שיפור משמעותי, ושוב, זה לא דבר שאנחנו בוחרים בו כ-first line מיידי, אבל אם אנחנו מגיעים למצב של טיפול התנהגותי לא מביא לשיפור הרצוי, אזי אנחנו עומדים בפני אפשרות יחידה, זה באמת מה אפשר לעשות עוד כדי לעזור לילד. אגב, השילוב של הדברים האלה, גם טיפול התנהגותי וגם טיפול תרופתי, מביא לתוצאות הרבה יותר טובות, ולפעמים הצלחה טובה בטיפול התנהגותי מאפשרת לנו מינונים יותר נמוכים של התרופות האלה. אבל כאמור, שום תרופה היא לא נקייה מתופעות לוואי, ותמיד צריך לקחת בחשבון את התופעות האלה. ואחד מהדברים החשובים שאנחנו עושים כאשר אנחנו מחליטים לטפל בילדים עם תכשירים שהם כלשהם, אנחנו מדווחים להורים מהן התופעות לוואי הצפויות, כדי שלא תהיינה הפתעות. התרופה הזו יכולה לגרום להגברת תיאבון, יכולה לגרום לעלייה במשקל, יכולה לגרום לישנוניות מסוימת, ועוד רשימה ארוכה של תופעות לוואי. בקיצור, צריך להיות מודעים לתופעות האלה, כדי שלא תהיינה הפתעות, כי הרבה פעמים הורים חוזרים אלינו אחרי שאומרים,
אנחנו לא מוכנים לזה. הוא אוכל כל הזמן, הוא עולה במשקל וכו' וכו'. צריך להיות מוכנים לדברים האלה. שוב, התכשיר נוסף, הביליפיי או הפרזול, אנחנו רואים פה סטאדי שפורסם שוב בפדיאטריק הפעם ב-2009, זוהי תרופה האחרונה מהניו-הטיפיקל שהצטרפה לספקטרום של התכשירים האלה, ואנחנו רואים שוב שיפור משמעותי באיריטביליות בהשוואה לפלצבו. שוב, no surprise, תרופה מאותה משפחה עם השפעה דומה. אחד מהיתרונות של התרופה הזו שהיא מכל התרופות הטיפיקל נורולפטיות היא זו שגורמת יחסית הכי פחות עלייה במשקל ובתיאבון. אבל יש לה יותר לפעמים EPS, מה שנקרא אקסטרה פירמיד, כל מיני תנועות אקסטרה פירמידליות. באותה עבודה אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים גם את השיפור הקליני, שהוא מחולק לפי קטגוריות שונות. אז ילדים שטופלו בהביליפיי, היה שיפור מבחינה אמוציונלית, היה להם שיפור מבחינה סוציאלית, והיה להם גם שיפור מבחינה קוגניטיבית, זאת אומרת, מבחינת התפקוד המנטלי שלהם, ראינו שיפור עם התכשיר הזה. ושוב, CGI, Clinical Global of Impression, אנחנו רואים בקו הכהה, בהשוואה לפלצבו, שינוי משמעותי. הרופא המטפל, למעשה, זו אינפורמציה שמתקבלת מאובזרבציה, ופה בעיקר מהאיש שמטפל, אנחנו קובלים את זה מההורה, או מהמורה, או מי שמשגיח על הילד, אנחנו רואים שיש שיפור משמעותי בתפקוד שלהם. אני יכול להגיד לכם שיש לי ניסיון טוב עם שתי התרופות האלה. שתי התרופות האלה עובדות טוב מאוד, ואם אחת לא עובדת, אנחנו מנסים את השנייה. שוב, צריך לקחת בחשבון שיש תופעות לוואי ולקחת אותן בחשבון. זוהי שקופית קצרה שמראה, זו מטה-אנליזיס. אנחנו רואים מספר עבודות שמראות שיפור בהתנהגות חזרתית בילדים עם תמונה אוטיסטית. SSRI או הסרוטונין רפטיק איניביטור, אלה הן התרופות המובילות להתנהגות אובססיבית. יש לזה שיפור מה, זה לא כל כך אפקטיבי כמו שהיינו רוצים, אבל בהחלט אם אנחנו מגיעים למצב שילד שיש לו הרבה חזרתיות שממש מפריעה לתפקוד היומיומי שלו, אז אין לנו אלא לנסות את התרופות האלה, וכמו שדוקטור רנדי אלגרמן אמרה, אני משתמש בעיקר בסרטרלין, בארצות הברית קוראים לזה זולו, זוהי תרופה טובה מאוד. אחד מהיתרונות שלה לפרוזק שהיא short half-life, זאת אומרת, היא עובדת בזמן לטווח קצר יותר, ואז אם אנחנו צריכים לעשות שינויים, אנחנו יכולים לעשות אותם בצורה מהירה יותר. בנוסף על כך, גם המטאבוליזם שלה הוא הרבה יותר שפיר על הכבד, ככה שלפעמים אנחנו צריכים לשלב תרופות נוספות שילד צריך לקבל, ואם הוא מקבל סרטרלין, אני פחות מודאג אם אני אתן לו רטרומיצין או אתן לו טגנטול וכו' וכו'. עכשיו, אחד מהדברים ששכיחים מאוד בילדים עם אוטיזם זה הפרעות קשב וריכוז. ככה שהפרעות קשב וריכוז זה לא יוניק לאוכלוסייה שאין לה אוטיזם. למעשה, בילדים אוטיסטים עבודות רבות, וגם מהניסיון הקליני שלנו, שיש הרבה יותר הפרעה של קשב וריכוז. זאת אומרת, יש לנו גם התנהגות אגרסיבית, גם חזרתיות וגם הפרעות קשב וריכוז. מה זה הפרעת קשב וריכוז? הפרעת קשב וריכוז, כולנו מכירים. יש בעיה בקשב, יש אימפולסיביות, יש היפראקטיביות, יש בעיה בשיתוף פעולה, non-compliance, יש אגרסיביות, יש יכולות אקדמיות ירודות ויש בעיות סוציאליות. אם אתה אימפולסיבי ואתה לא מחכה בתור וקופץ, יש לך בעיה בנוסף לכל הדברים האחרים. אז יש רשימה שלמה של עבודות. מה שאני רוצה להראות לכם, עבודות מסוימות שפורסמו, זה עבודות מבוקרות, שהראו שטיפול בתכשירי ריטלין או מטילפנידט אפקטיביים בילדים שיש להם הפרעת קשב וריכוז ואוטיזם. זאת אומרת, אין שום חשש להשתמש בזה. יש אפילו מינונים גבוהים שאפשר להגיע בריטלין, אם אתם רואים 0.6 מיליגרם פעמיים 3 פעמים ביום. זה נותן 1.8 מיליגרם לקילו. זאת אומרת, ילד שהוא שוקל 20 קילו, לפעמים אני עלול להגיע למינונים של 35 מיליגרם או 40 מיליגרם. הדבר החשוב שאנחנו צריכים לזכור, ילדים עם אוטיזם והפרעות קשב וריכוז בפרט ובכלל לגבי כל התרופות שהם הרבה יותר רגישים לטיפולים תרופתיים. ולכן המינונים שאנחנו מתחילים בילדים כאלה הם מינונים מאוד נמוכים, ואנחנו עולים בהדרגה עד שאנחנו מקבלים את האפקט הרצוי לנו.
הדברים האלה מאוד צריך להשגיח ולזכור, כי כיוון שאנחנו כשממליצים על הטיפולים האלה, צריך להגיד להורים שהטיפול שאני מתחיל יכול להיות סוב-אופטימלי. הרבה פעמים ההורים חושבים, מג'יק, נתתי לו את התרופה והנה הכל בסדר. אז צריך לדעת, המינון שאני מתחיל בכל תרופה, מה שלא יהיה, הוא מינון נמוך, ועולים בהדרגה עד שאנחנו מקבלים את השיפור האופטימלי. כמובן, אנחנו תמיד צריכים להסתכל על התופעות לוואי, אבל הדבר החשוב ביותר, שהציפיות תהיינה ריאליות, שאף אחד לא יחשוב שיש לי איזשהו קריסטל בול, איזה מג'יק. נתתי לו, הבעיה נפתרה. אני מתחיל בהדרגה, עולה בהדרגה. מה שחשוב הוא, בתרופות האלה, שכל תופעות הלוואי, אשר באשר הן הפיכות. זאת אומרת, אני לא גורם לנזק אירריברסיבילי, זה לא שנתתי תרופה אחרי זה, אני אומר, וואו, עכשיו הילד שלי נהיה כזה או נהיה כזה, זומבי, יש 1,000 סיפורי אלף לילה בלילה. כל תופעות הלוואי הן הפיכות ואין מה לחשוש, ולמעשה, כאשר הם מתרגלים לתרופה, זה יכול לקחת 2-3, בדרך כלל התופעות לוואי חולפות. אז זו הייתה עבודה שמראה לכם על ריטלין. פה עבודה נוספת מראה שלא רק שריטלין, גם תרופות למשפחת אמפטמינים, יכולים לעזור, שוב, לעזור בהפרעת קשב וריכוז בילדים עם ASD, עם התסמונת האוטיסטית. ושוב עבודה נוספת, אנחנו רואים פה מינונים די מכובדים של ריטלין על 50 מיליגרם ושל אמפטמינים על 30 מיליגרם, וכולם הראו שיפור סטטיסטי בהפרעת הקשב והריכוז. שוב, אנחנו לא ממהרים לרשום את התרופה הזו, אבל אם הפרעת הקשב היא רצינית, ההפרעה הזו יכולה להפריע לילד אפילו לשתף פעולה ב-ABA, בכל מיני טיפולים שאנחנו מנסים לעזור להם. הם פשוט לא מסוגלים לשבת, לא מסוגלים להתניע ולא מסוגלים לקלוט כלום. במצבים כאלה אנחנו צריכים לעזור לילד. ואחד מהדברים החשובים שאנחנו מרגישים שהטיפול לא נועד לרצות את המורה או את הגננת או את המטפלת. הטיפול נועד לעזור לילד. ואם אני עוזר לילד שיהיה קשור, יש סיכוי הרבה יותר טוב שהוא יקלוט ויבין, וכל הטיפולים האינטנסיביים שאנחנו משקיעים בהם, כמו שתראו בהמשך, אלה הם דברים שיקלטו על ידו. מה מנגנון הפעולה של הסטימולנטים? מנגנון הפעולה הזה פשוט, אין לי פה לייזר פוינטר, וכמו שאתם רואים, ישנם נאוטרנסמיטרים, בעיקר דופמין ונורפינפרין, שיוצאים מהפרסינפטיק ומגיעים לאזור הפוסט-סינפטיק, ושם יש טרנספורטרים, יש רצפטורים שקולטים את זה, והטרנספורטר שנמצא בחלק העליון הוא זה שקולט בחזרה את התרופה, את הנאוטרנסמיטרים. אז מה שעושות התרופות האלה, הן גולמות את הרי-אפטייק. כלומר, הן מאפשרות לנאוטרנסמיטרים שישפעו יותר בסינפטיק קלף, והם יאפשרו את ההשפעה החיובית לשיפור הקשב. מה יש לנו בארץ? ממשפחת המתילפנידט, או במילים אחרות מהריטלין, כמו שאתם רואים, יש פה רשימה יפה מאוד, אבל זה בארצות הברית, אין לנו בארץ. יש לנו בארץ את הריטלין מהשורט אקטינג, יש לנו את הריטלין LA מהאינטרמידיאט אקטינג, שעובד ל-8 שעות, השורט אקטינג עובד ל-4 שעות, ומהלונג אקטינג שעובד ל-12 שעות, יש לנו את הקונצרטה. עכשיו, נוברטיס מביאים גם את הפוקלין XR, שזו שוב תרומה משמעותית, והתרופה הזו עובדת ל-10 שעות. לגבי התרופות האחרות, גם את התרופה הזו עדיין צריך 29 ג', צריך טופס מיוחד כדי להביא את זה. קונצרטה, זה ככה נראית קפסולה של קונצרטה. כמו שאתם רואים, זו טכנולוגיה מאוד מעניינת שיצאה בשנת 2000. אי אפשר לחתוך את זה, אי אפשר לקטוש את זה. הרבה הורים אומרים איך אפשר להשתמש בזה. בקיצור, אם הילד לא יכול לבלוע את זה ויש כל מיני טכניקות לעזור להם להתגבר על זה, אז זה טוב. אם הם לא יכולים, אז אי אפשר לתת להם את הקונצרטה, אפשר לתת להם תכשיר אחר כמו ריטלין LA. ריטלין LA נמצא בקפסולה. כמו שאתם רואים, ישנם גולות שהן מכוסות בפולימר מסוים שמאפשר שהייה ולא שחרור של הריטלין עצמו. יש לנו את ה-immediate release שמשתחרר מיד כשבולעים את התרופה, ויש לנו את ה-delay release שמשתחרר 4 שעות אחרי זה. התרופה הזו נותנת לנו השפעה טובה ל8 שעות. תכשיר טוב מאוד, זה מגיע במינונים שונים, אז מי שלא יכול לבלוע יכול להשתמש בזה. יש לנו את הפוקלין, שזה דקסטרומתילפנידט, רק החלק הדקסטרומתיל הוא זה שעובד. שוב, תרופה מעולה לשיפור קשב, והמינון שלה הוא בדרך חצי מהמינון של הריטלין. פוקלין XR עובד, כמו שאמרתי, ל10 שעות.
ממשפחת האמפטמינים. שוב, אף תרופה היא לא אופישלי approved בארץ, אבל עם 29 ג' אפשר לקבל את האדרל, שהוא שורט-אקטינג, עובד ל-4-5 שעות. יש לנו אדרל XR שעובד בין 10 ל-12 שעות, וחברת מדיסון מביאה את וייבנס, שזוהי התרופה שנמצאת בשורה התחתונה. היתרון של התרופה הזו, שהיא מעבר להיותה מעולה מאוד, היא מסיסה במים. ככה שאם הילד לא יכול לבלוע כדורים, אפשר לפתוח את הקפסולה, להעמיס אותה במים, ואז לתת לו לשתות את זה. מנגנון הפעולה של התרופה הזו, אני אדלג בזה, זמננו קצר. בקיצור, תופעות לוואי. חשוב מאוד לזכור, כמו שאמרתי, שאנחנו מתחילים בטיפול, שהמינון שאני מתחיל הוא מינון סוב-אופטימלי. זה הדבר הראשון שאני מסביר להורים שעולים בדרגה, והדבר השני שהם צריכים לדעת מהם תופעות הלוואי. תופעות הלוואי שיכולות להיות עם סטימולנטים הם ירידה בתיאבון, כאבי בטן, קשיים בהירדמות, עצבנות יתר. הדברים האלה חשובים, בדרך כלל קלים, והם בדרך כלל חולפים אם לוקחים אותם באופן אינטנסיבי יום-יום. פה המקום שאני רוצה להדגיש לכל אלה שמטפלים או רוצים שהילדים שלהם יטופלו בהפרעת קשב וריכוז, שלכל התרופות יש את אותן תופעות לוואי. שלא תחשבו שהתרופות שמייבאים אותן מחוץ לארץ הן נקיות יותר מתופעות לוואי, או הן בהכרח טובות יותר. ככה שהרבה פעמים לפעמים הורים באים אליי ואומרים, אני רוצה משהו מחוץ לארץ, אני רוצה משהו יותר טוב. אז אני חוזר ומדגיש גם להורים וגם לרופאים המטפלים, כאחד שחזר מארצות הברית לפני 3 שנים, אחרי שירות של 18 שנים. מה שאני אומר לכם, יש לי ניסיון אלפי ילדים בטיפולים, בתרופות האלה, איך שהם יצאו בארץ, הם רק מתחילים להגיע. אף ילד, כמו שאמרתי בהתחלה, לא מגיע, אבל המסר שלו רשום מה התרופה הכי טובה ומה המינון הכי טוב. אנחנו יכולים לבחור אחת מהתרופות, הן יעילות במידה שווה, והתופעות לוואי שכיחות במידה שווה. מה שחשוב הוא, ככל שיש לנו יותר תכשירים, זה מאפשר לנו יותר וריאביליות לטפל בילד. כלומר, אין תרופה אחת שמתאימה לכולם. אני יכול להחליט אם אני רוצה לתת לילד 8 שעות, אז יש לי ריטלין לילי, אם אני רוצה לתת לו 12 שעות, אני נותן לו קונצרטה. אם אני רוצה 8 שעות, אני יכול לתת לו את הריטלין לילי, את הפוקלין XR ל10 שעות. בקיצור, כשיש לי יותר אופציות טיפוליות, אני יכול לבחור את הטיפול האופטימלי לילד. ואני מקווה שהתרופות האלה יהיו יותר זמינות, ייכנסו לסל, אבל בינתיים לפחות התשובה היא שאין רק בית מרקחת אחד שמלווה את זה, כמו שהיה בעבר. התרופות האלה, גם הווייבנס, בארץ קוראים לזה ויבנס, אז תסתכלו שאני אומר את זה במבטא הנכון, ופוקלין XR, אפשר להשיג אותם ברוב בתי המרקחת בארץ, זאת אומרת, אם זה באר שבע, רמלה, חיפה או בכל מקום. חשוב לדעת את זה, ואפשר להשתמש בזה. עוד תרופה שאפשר להשתמש בהפרעות קשב וריכוז, זוהי אטומוקסטין, או התרופה שנקראת סטרטרה. זוהי תרופה שרק עובדת על נורפינפרין, תרופה טובה מאוד. אחת מהיתרונות שלה שהיא גם יכולה לשפר חרדה בילדים בהפרעת קשב וריכוז. אחת מהחסרונות שלה שהיא לא תמיד יעילה כמו תרופות במשפחת הסטימולנטים, כיוון שהיא לא עובדת על דופמין. ועוד משפחה שלמה של תרופות, בזה אני אסיים, זה קלונידין וגואנפסין. התרופות האלה הן תרופות אלפא-אדרנרגיות, תרופות שיכולות לעזור לקשב, יכולות להוריד אגרסיביות, ובהחלט תרופות שיש להן מקום ואנחנו משתמשים בהן, בעיקר בילדים שיש להם גם טיקים ודברים אחרים, ואני לא רוצה בהכרח להתחיל בתרופה סטימולנטית שעלולה להחמיר את הטיקים. בקיצור, יש לנו מגוון רחב, אבל שוב, אף אחד מהתרופות זה לא פנסיה, זה לא יפתור את כל הבעיות, וחייבים לשלב את זה בעיקר בילדים אוטיסטים, behavior modification וטיפול פסיכולוגי. בקיצור, אם אנחנו משלבים את כל הדברים האלה, יש לנו סיכוי יותר טוב להשתמש בזה. אנחנו לא ממהרים להשתמש בתרופות, אנחנו משתמשים בתרופות, כאשר טיפול התנהגותי בלבד לא משפר את התפקוד שלהם, אנחנו צריכים להביא אותו לשיתוף פעולה יותר טוב.